Kriege. מה היה פה? אז ככה, 7 בבוקר, 8 פורשים לוקחים אותנו ישר להלכה לשלט ענק שלנו. 8, מסוק פרטי לצפון למתחם כדורים פורחים. משחק קליעה למטרה עם בקבוקי שמפניה מהאוויר. 10, פיקניק עם אייל שני וחיים כהן, והופעה אקוסטית של אברהם טל. 11, נהיגה במאנסטר טראק והריסת מכוניות. ב-1, צניחה חופשית כשאנו לבושים כסופר הירוז. 3, סוגרים את מסעדת היוקרה מול ים לכל החברים. 4, מטוס פרטי לאילת עם מסאז' באוויר. 5, ספורט ימי ואקסטרימי באילת. 7, ארוחה מפנקת על המסעדה המרחפת. 8, התארגנות בווילה הפרטית במלון אורחידאה. 10, הגעה במסוקים למסיבה הגדולה בתל אביב. קבלת פנים עם זיקוקים, שטיח אדום ו1,000 חברים. מופעים פרטיים של שבק סמך, משינה, ברי סחרוב, מופע ארנבות של דוקטור קספר והתקווה 6. סוגרים את הערב ב4 סוויטות במלון הכי יקר בתל אביב. כמובן שכל הזמן הזה מלוות אותנו שומרות ראש דוגמניות עם חליפות שחורות. הרבה כיף, הרבה פפסי. וככה ביג ספנדרים מבזבזים 1,000,000 שקל ב-24 שעות. אז תהיו חברים, תנו בלייק.